מהי הגישה לחיים מאושרים בעולם הזה ולהצלחה בעולם הבא? נאמר בפרשה שלנו, חיי שרה, ויהיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. ורש"י פירש שני חיי שרה, כולן שווים לטובה. וזה נראה קצת מוזר. הרי היא הצליחה, זכתה לילד רק אחרי 90 שנה. רעב בארץ, אברהם אבינו והיא ירדו למצרים, פרעה ניסה לחטוף אותה, כשהם חזרו לארץ ישראל, אבימלך לקח אותה, גם כן ניסה לחטוף אותה, שפחתה ילדה לפניה, כל כך הרבה צרות, איך אפשר להגיד כולן שווים לטובה? בעזרת השם ננסה לבנות פה רעיון חזק. רבי אלחנן וסרמן זיכרונו לברכה, בהספדו על החפץ חיים הקדוש, שאל, אם היינו באים כרגע להספיד את משה רבנו, וואו, כמה ארוך היה הספד. אבל התורה הקדושה הספידה אותו במשפט אחד. וימת שם משה, עבד השם. איך שתי מילים אלו, עבד השם, יכולות לתאר את כל פועליו של משה רבנו, זכותו יגן עלינו אמן. ורבי וסרמן, זיכרונו לברכה, הסביר, שתי המילים האלו, עבד השם, מגדירות את ההתבטלות המוחלטת של משה רבנו לקדוש ברוך הוא. כל החיים שלו, אך ורק למען כבוד השם יתברך שמו. לפני שנחזור לשרה אימנו, נביא משל מדהים של המגיד מדובנה. היה מלך משועמם, כמו רבים מהם, כל היום הוא היה מתאמן בכליעה למטרה. יום אחד, יצא המלך המשועמם הזה לצוד צי באמצע היער, פתאום הוא מוצא קרחת יער ואיזה שבט פרימיטיבי שהוא בכלל לא ידע, אבל מה שקלטה העין שלו זה מטרות מפוזרות ובכל אחת מהן חץ בדיוק באמצע ועיגול אדום מסביבו. המלך אמר, וואי, אני חייב לפגוש את הצלף המומחה הזה. והוא נדהם שהתייצב לפניו ילד בן 10. שאל המלך, אתה חייב ללמד אותי איך לצלוף כמוך. הילד צחק ואמר, מה זה כל כך פשוט? אני קודם כל יורה את החץ, ואחר כך אני מצייר את העיגול האדום מסביבו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ותכליתו לעבדה ולשמרה. רבים רואים עצמם כמטרה, כמרכז העולם. נכון, שומרים תורה ומצוות, אבל רחמנא לצלן משתדלים להתאים את התורה לצרכם. וידוע אפ שלעולם לא הומצא, אתה רושם תשובה שאתה מחפש בהלכה, מה שמתאים לך כרגע, והאפ הזה פתאום ממציא לך איזה רב שטוען בדיוק מה שאתה רוצה. רחמנא לצלן זה לא קיים ברוך השם. יש לאדם איסורים וקשיים, אין בעיה, נמצא איזה כביש עוקף, יאללה איזה קומבינה. זה בדיוק ההפך משרה אימנו, האבות הקדושים והצדיקים בכל הדורות. כפי שפירש רש"י, כולן שווים לטובה. כלומר, ברגע שאתה עבד השם, נכון, יש עליות, יש ירידות בחיים, אבל התכלית היא אותה תכלית, לעבדה ולשמרה. וכשאדם ממלא את יהודו בשמחה, הרי מיד כל דעביד רחמנה לטב עביד, כל מה שהקדוש ברוך הוא מיד זה טוב, בלי ניסיונות השם, כי אני, לפחות אני חלש. אבל לא משנה מה מתרחש בחיים, התכלית שלך והשליחות שלך בעולם הזה, אחד הם, להיות עבד השם, בקדושה וטהרה, ואז הכל לטובה, כל החיים, בנחת רוח, שנזכה לגאולה, וכל מה שצריך, בית המקדש, כמובן השבויים, בריאות ושמירה על חיילים שלנו ועל כל ישראל באשר הם, נחת רוח, וזה לידי אחדות, אחדות במטרה, עבד השם, נחת רוח כלל ישראל, חיי שרה, בשורות טובות.